אוקיי, okay, שלום לכולם, התבוננות יומית. אנחנו באילת, אחרי הרצאה לעובדי צה"ל ובדרך לחזרה לירושלים בהרצאה בירושלים. ובדרך ישב לידי בחור מקסים, ואומר, תשמע, אני חייב להגיד לך את האמת, הדור שלנו, הילדים, הוא התכוון, הוא בן 50 פלוס, הילדים, זה דור שזכה לחיים הכי טובים מבחינת נוחות ותנאי חיים, אבל גם החיים הכי קשים. עם הכי הרבה התמודדויות רגשיות נפשיות, דווקא בגלל החיים הנוחים. והיה לנו דיון, אמרתי לו, זה לא חייב להיות כך. אפשר לנצל את החיים הנוחים ולהתמודד נכון יותר מבחינה נפשית-רגשית. צריך לקח מודעות. הוא אמר, כן, אבל מודעות מגיעה רק אחרי איסורים. אני יכול להגיד, ממרום גילי, אחרי שחוויתי סלטות, ואחרי שרבתי עם אשתי, ופרקתי את הבית, ועברתי כל כך הרבה דברים, רק בגיל 45 למדתי מה זה נפש, ואיך מתמודדים, ואיך מסתכלים. וניסיתי לשכנע אותו שאפשר גם אחרת. החבר'ה הצעירים יש להם פוטנציאל אדיר ואפשר לחיות חיים מלאים לא אחרי שחוויתי ייסורים ואז אני לומד, אלא מה הרעיון של מאמן טוב. הרעיון של מאמן טוב זה שהוא מנצל את הניסיון שלו כדי לתת למתאמנים שלו את הידע ואת הכוחות ואת התובנות כדי לראות איך צריך לחיות בלי שהם יחוו סלטות ושריטות מצד עצמם. ואני לא בטוח שהצלחתי לשכנע אותו, אבל זה בדיוק מה שעושה הרמב״ם בפרקים הראשונים, בהלכות דעות. אנחנו נכנסנו, התחלנו, התחלנו ללמוד הרמב״ם, וזה מעניין לתפוס כמה עצות. יש המון עצות בתוך הרמב״ם, איך לחיות חיים מלאים. העצות החשובות ביותר שלו בשלב הזה, הן לייצר מודעות. לדעת איך להסתכל על החיים. להתחיל ללמוד, להכיר את הנפש, להכיר מה זו שליחות, להכיר איך אני מעורר רצון, להכיר סדרה של תובנות הכרחיות לכל אדם, צעיר או מבוגר, ש... לא רק חי את החיים, אלא מתבונן בהם, כדי לנצח את הקרבות שלו, כדי לצמוח. אז בואו ננסה, אנחנו בדרכים, ויש זמן קצר שאני צריך כבר להגיע למטוס חזרה, בואו ננסה לתפוס כמה, חמש תובנות של הרמב״ם לגבי איך לחיות חיים מלאים. לא לפי סדר, ויש עוד הרבה תובנות אחרות. עשינו כמה תובנות בשיעור שנקרא לחשוב על פי הרמב״ם, והצלחה על פי הרמב״ם, וסדרת שיעורים על הרמב״ם. בואו נתפוס עוד כמה תובנות לחיים מלאים. תובנה ראשונה... אל תגיד אחר כך, אל תגיד אני אלמד אחר כך, ועכשיו תהיה כמו סוס מרוץ. החבר'ה צעירים נוטים לעשות את זה, כאילו סוס מרוץ כדי להשיג דברים, ואחר כך אני אלמד, אחר כך אני אתפתח. שמא תאמר עד שאקבוץ ממון, אחזור ואקרא. ועד שאקנה מה שאני צריך ואפנה מעסקיי, ואחזור ואקרא. אנחנו קוראים בספר המדע בהלכות תלמוד תורה. אומר לא, אם תעלה על מחשבתך, זו על לבך, אם תחשוב כך... אין אתה זוכה לכתרה של תורה לעולם. כאילו, אתה רוצה להתפתח עכשיו, תפנה לך זמן, תגדיר שעה בבוקר, שעה בערב, שבהם אתה לומד. שעה לא חייב להיות שעה מבחינת 60-60 דקות. שעה יכולה להיות פנייה בנפש. אני שועה לכיוון מסוים. השם שועה לאבל ומנחתו. זאת אומרת, תגדיר לך זמן, ובזמן הזה תלמד. ותתפתח. ואם לא, זה לא יבוא מעצמו. למה אתה מחכה? זאת אומרת, דבר ראשון, לקחת את עצמי בידיים, לא לחכות שמשהו יקרה, להגדיר שעה שבה אני לומד. נקודה שנייה, הרבה פעמים אנשים לא... לומדים, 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 אתה רואה, לא משתנים. 20 שנה לא משתנים. למה? כי הלימוד שלהם מחפש את הדרך הקלה. מחפש את התובנות שהן כבר כאילו רק שכליות, בלי הטמעה שלהם. ההטמעה של התובנות זה החלק אולי המשמעותי ביותר. והרמב״ם מדגיש, איך צריך ללמוד? אין דברי תורה מתקיימים. במי שמרפא עצמו עליהן, ולא באלו שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה, אלא במי שממית עצמו עליהן. זאת אומרת, מתעקש לחפור וללמוד ולהבין ולהבין למה זה כך ולשאול שאלות, ולא להתפשר עם החיים, ומצער גופו תמיד, ולא ייתן שינה לעיניו ולעפפיו תנומה. זו, כשאדם ממית את עצמו באוהל, הדברים חודרים. למה מישהו יבחר ללמוד גם כשקשה וגם כשהוא עייף? כי זה מסקרן אותו. כי הוא רוצה לדעת, כי הוא רוצה להתפתח, כי הוא רוצה להשתמש בדברים. תעבוד כמו אחד שמסתקרן, שזה יהיה כמו העסק שלך, שזה נוגע לך לגמרי. אין הצלחות בלי לשאול שאלות ובלי מאמץ. נקודה שלישית, אנחנו מושפעים מאוד מהסביבה שלנו. זו נקודה שמודגשת אצל הרמב״ם רבות, ובכלל, האדם הוא מדיני מטבעו. מה זאת אומרת? דרך בריאתו של אדם, להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחרי רעיו. וחבריו, ונוהג כאנשי מדינתו. אתה בסביבה שלך, מאוד תשפיע עליך בכל ההיבטים שלך. אם אתה בסביבה חזקה, שלומדת ומתפתחת ועובדת על עצמה, ומעדיפה את, ה... את הצמיחה ואת היזמות ואת היצירתיות ואת מימוש הפוטנציאל ואת החיים האמיתיים על פני רביצה, אתה תתפתח בעצמך. השפיעה מעצ... הסביבה מעצבת אותך. מה זה אומר? לבחור את הסביבה הנכונה, להקיף את עצמך בסביבה, במנטורים שאתה שומע עליהם, באנשים שמרוממים אותך, באנשים שנותנים לך כוחות ומעמידים אותך על הרגליים של עצמך. כך הוא כותב. ונוהג, אנחנו נוהגים כאנשי המדינה. לפיכך צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשבת אצל חכמים תמיד. כל כך חשוב לא לבזות אדם שצומח ולומד ומתפתח. חכם, להפך, ללמוד ממנו. לא לחפש איך להקטין אותו ולהיות ציני לגביו, כדי ללמוד ממעשיהם. ומי שלומד בדרך לא טובה, ואם אתה רואה מקום שבו אתה נמצא סביבה לא טובה, וקשה לך להתפתח כאן, עדיף לך לעבור מקום. עד כדי כך שהוא אומר שאם אתה לא מוצא, את ה... ההתקדמות שלך בסביבה הזאת יצא למערות המערות ולחבחים ולמדברות ואל ינהיג עצמו בדרך חטאים. זאת אומרת, עדיף לצאת למקום שבו אתה לבד מאשר בסביבה שמורידה אותך למטה. לא לתת לאנשים להוריד לא אותי למטה. לחפש סביבה שתרים אותי למעלה. עוד נקודה סופר חשובה, אה, במי אתה נדבק. זאת אומרת, כשיש לך מישהו שמושך אותך קדימה, בגלל שאני יודע שאני מושפע, אני מחפש מי שימשוך אותי קדימה. זה קשור לנקודה של הסביבה שלי. אז לחפש אנשים, מקומות, זמנים, שמושכים אותי למטה, ולא אנשים שמושכים אותי למטה, למעלה. סליחה, אנשים שמושכים אותי למעלה ולא למטה. נקודה רביעית שלנו, יש לנו לפעמים נטייה להיות קורבניים. זו נטייה שהיא חוזרת על עצמה והיא נובעת מכך שאדם לא רוצה להתאמץ. ולא רק שהוא לא רוצה להתאמץ, הוא רוצה לקבל תשומת לב מהיר. אני רוצה שיעריכו אותי, שיערו אותי, שיקבלו אותי. לפעמים כשאני קורבן, אני מקבל את התשומת לב הזאת הרבה יותר מהר. זה אומר, זו טעות, זו טעות מבחינה כלכלית, זו טעות מבחינה uh, חברתית, זאת טעות מבחינה תודעתית. אל תזדקק לבריות, אסור לו לאדם להפקיר את נכסיו ולהיות טורח על הבריות ולא ימכור שדה ויקנה בית. זאת אומרת, יש לך מקום לגור, מקום לגור לא רק מבחינת מקום לגור, אלא מבחינת מקום שבו אתה, אתה עצמאי, אל תוותר עליו. למה אתה מוותר על העצמאות שלך? למה אתה מוותר? כל המגמה שלך צריכה להיות לצמוח, לא בגלל האגוצנטריות, כדי לא להזדקק לבריות, לא מבחינה נפשית ולא מבחינה חומרית, להיות על הרגליים שלך ולהפך. לעזור לאחרים. נקודה חמישית, אחד הדברים, הח... הוא משרטט פה איך התלמיד החכם צריך לראות. זאת אומרת, מודל אידיאלי של אדם שאליו אנחנו צריכים לשאוף. ואחד הדברים המעניינים אצל התלמיד החכם זה שהוא לא מצר לאף אדם לעולם. זאת אומרת, המגמה שלו לא לעשות לאנשים דווקא ולא לפגוע בהם, אלא לדקדק על עצמו ולא עליהם, ותמיד יעדיף להיות מן הנרדפים ולא מן הרודפים. מן הנעלבים ולא מן העולבים. שאלו את אחד מגדולי החסידים שיצא מהשואה, שאלו אותו, מה היה יכול להיות יותר גרוע מהשואה? הוא אמר, יותר גרוע זה אם אנחנו היינו הרוצחים. עכשיו, הרמב״ם פה נוגע בנקודה הזאת מבחינה פנימית. כשאתה נרדף, אתה אומר לעצמך, רגע, זה לא נוגע בי. אתה מרשה לעצמך להיות עצמאי. כשאתה מרשה לעצמך עכשיו להגיד, רגע, רודפים אותי ומקשים עליי ויש לי התמודדויות, לא נותן לזה לפגוע בי. כי אני לא נותן לפנימיות שלי להישלט על ידי מישהו אחר. אבל כשאתה רודף מישהו אחר, כשאתה צר אותו, מה <laughs> תגיד לעצמך? אתה מוריד את עצמך בלי, בלי משים, אין לך ברירה. כי אתה עכשיו תלוי בו, זאת אומרת, אתה חייב לדרוך עליו כדי לצמוח. עדות, אינדיקציה לצמיחה, זה שאתה לא חייב לדרוך על אנשים אחרים. כדי לצמוח בעצמך. בואו ניקח עוד נקודה שתיים, כי כבר מתחילים לפנות פה את האולם, ואנחנו על הים, ניסיתי להקליט, אבל זה היה יותר מדי אה, רועש ויותר מדי רוחות. אה, עוד נקודה חשובה שיש, מאוד אה, חשובה, באתי לעולם כדי להתמודד. באתי לעולם כדי להתגבר. לא לפחד מהפרקשן, מההתמודדויות, מהחיכוך עם העולם. דווקא שם אני אצמח. הרמב"ם אומר את זה בצורה כל כך יפה, הוא אומר, שמא יאמר אדם, הואיל והקנאה, והתאווה, והכבוד, וכיוצא בהם, הם דרך רע. אתה אומר לי עכשיו, בוא תתנהג בלי דרכים רעות של כעס, וקנאה, וכבוד. אז אני אצא ואפרוש מן העולם. אני אלך לגור על איזה הר, אני לא אתחתן. אפרוש בהם ביותר עד הקצה, ואתרחק לצד האחרון. עד שלא יאכל בשר, ולא ישתה יין, ולא יישא אישה, ולא יישב בדירה נאה, ולא ילבש מלבוש נאה, אלא שק וצמר, קשה וכיוצא בהם. זה גם דרך רעה, אומר אמר הרמב״ם, ומהלך בדרך זו נקרא חוטא. למה הוא חוטא? כי באת לעולם כדי להמשיך את האור הגבוה, האור אינסוף, בתוך העולם התחתון, בתוך עולם גשמי, בתוך מערכת זוגית, בתוך מה שאתה אוכל, בתוך מה שאתה שותה, בתוך איך שאתה מדבר. לא חוכמה, לא ליצור, לא להתחתן, ואז לא לעבוד על העולם הרגשי שלי. חוכמה היא לעבוד על העולם הרגשי שלי בתוך מסגרת זוגית, חברתית, בתוך מקום עבודה. זאת אומרת... לא לפחד מהחיכוך עם העולם, לשם החיכוך בנו. יעקב נלחם עם שרו של עשיו, והמלחמה מרימה עפר למעלה, זה חלק מהבירור שאנחנו עושים בתוך העולם. עוד לא להיבהל. עוד נקודה חשובה, בנפש יש לנו צעד מלחמתי, אני חושב שזו הנקודה השישית שלנו אם אני לא טועה. בנפש יש לנו תנועה מלחמתית הרבה פעמים. אני מרגיש שדפקו אותי, לקחו לי, מגיע לי משהו אחר. והתודעה של אותו אדם חכם שהוא מסרטט, שכמוהו צריך להידמות, ובו צריך להידבק היא לא יהיה בעל קטטה, ולא בעל קנאה, ולא בעל תאווה, ולא רודף אחר כבוד. האינדיקציה לאדם חכם זה לא דברי החוכמה שהוא מוציא מפיו, זה הניצחונות שהוא מצליח לבצע בקרבות הפנימיים שלו למול רגשות לא רצויים שמנסים לשלוט בו. מעין זה, כל אחד מאיתנו צריך להגיע, שיש לו איזה ביטחון, מנוחת נפש במה שהוא עושה. זה לא סטטי, זה כל הזמן עבודה שצריך להגיע אליה. כל הזמן צריך לחפש את העבודה הזאת, ולא רודף אחר כבוד, כל הזמן לראות. זאת אומרת, אי אפשר, אם אני מסכם אולי את הנקודה השביעית, אי אפשר להגיע למעין האדם החכם אם אין לנו מודעות לאיפה שאנחנו. בכלל, אתה יכול לראות אנשים חסרי מודעות. אין <laughs> להם מודעות לחיים שלהם, לא לעצמם לאיפה שהם, והם או שמגזימים בעצמם, או שהם מורידים מערך עצמם. מודעות זה לדעת רגע איפה אני עומד, איפה אני נמצא ואיך אני צריך להתנהג. כל ענייני ספירת העומר, ימי ספירת העומר, הנקודה המרכזית בהם, הבריח התיכון זה שיהיה מוח שליט על הלב, שהמוח יגבר על הרגשות. וזו כל מגמתו של הרמב״ם להלכות דעות, כי רק אז האדם מצליח לצמוח, להתפתח ולחיות חיים מלאים באמת. בואו נראה אם יש לנו עוד דקה למצוא עוד, עוד נקודה, לא חסר נקודות, עוד נקודה אחת ניקח אולי. איך הולך השינוי? הרבה פעמים השינוי בא מבחוץ פנימה. מה זאת אומרת מבחוץ פנימה? כשלאדם יש דעות שהוא נולד איתן, התמודדויות שהוא נולד איתן, והוא רוצה לשנות אותן, דווקא אם הוא יפעל בניגוד לעולם הרגשי שמטביע לו וקובע לו את האישיות, דווקא אז לאט לאט הוא ישתנה על זה שהוא יקבע באמצעות הפעולות שלו. את השינוי התודעתי. זאת אומרת, זה נקרא מבחוץ מהלבושים פנימה. כך הוא אומר. כיצד ירגיל אדם עצמו בדעות אלו? עד שיקבעו בו. יש שיעשה וישנה וישל... וישלש במעשים שעושה על פי הדעות האמצעיות ויחזור בהם תמיד. עד שיהיו מעשיהם קלים עליו. עד שיהיה לו קל לזרום בדרך הנכונה, בתפיסות הנכונות, להרכיב את המשקפיים הנכונות, ולא ב... יהיה... יהיה בהם תורך עליו כלל. ויקבעו הדעות בנפשו. זאת אומרת, מה שאנחנו מנסים להגיד שאפשר לחסוך יסורים, אפשר לנצח קרבות, אי אפשר להימנע מקרבות. אפשר לחסוך את הסבל שכרוך בהפסדים ולייצר יותר ניצחונות על ידי שינוי תודעתי. איך ללמוד, ניסיונם של אחרים. הרמב״ם ממש טובה, טבענו פה כמה דברים שכל אחד צריך לקחת אותם לעצמו, להתבונן בהם, איך אני מוריד אותם למטה, שהם יהיו בתוך ה... הגעו לי בתוך החיים עצמם, איך אני יכול ללמוד יותר, להשקיע יותר, להתאמץ יותר, איך אני יכול לראות את החיים אחרת, לא להיות קורבן, לשאול שאלות, לחפש סביבה טובה, לא להזדקק לבריאות, להיות עצמאי, לקחת בעלות על החיים שלי. יש עוד כל כך הרבה נקודות, אבל כבר מעיפים אותי פה מתוך האולם שבו היו ההרצאות, אז אנחנו נשתמע בהתבונות היומית הבאה. <אז> <אז> כמובן, אם לא הזכרתי, להצטרף, אנחנו מחכים לכם לערוץ התבוננות כדי שתקבלו בעצם את הסרטון היומי הבא, ואפשר גם לקבוצות הוואטסאפ להשתמע.